Does anyone need this? I'll take that. Is it the manicha? Come here. אנחנו כן. Is it the manicha? מתקשר לאשתו. אומר לה, עוד מעט אני אקצת את הדבר למטה. הוא אומר, למה? קנית האוטו? לא, זה לא, קנית את הסופו. אני כזה שם אוויר, שם אוויר. איזה אמנות. בואו, קבל פיניסטור. קראת, כן. יש פה אחד. איפה? יש עוד אחד. רגע New objective identified. עדיין, את פעם, עשו אותם שתדעו, אחי, לא... לא, אם הוא היה יעיל, אם אני הייתי רואה אותו לפני, זה היה יותר... זה היה אחרת. Shall I persist? Body armor here. Persist, Objectives updated. Move to the next location. אפשר להביא, כן, אני חושב את הדרך הקטן הזה. אני אסיים אותו. שמישהו יבוא לקחת את הצד של הבא. לא, אתה לא, לא, אתה לא. יש לי סד שלו. יש לי. תהיה רגוע. Contract complete. All supply boxes located. Vendor marked. בסוף מאחורי אחת. אז זורק לך כסף, קח אותו אחריי, אחי. הנה, ראית צניחה? יש לי זיהוי? Moving! Disregard left! זה ממש מאחורינו. Moving! Disregard left! Friendly UAV overhead! Requesting recon! הנה, פה. UAV entering the AO. הייתי בתוך הבית הזה שלנו. קצת תחמושת, וואי, לא נורא, לא נורא, לא נורא. Good cash here. יש פה עוד תיבות, בוא נראה, גם אני צריך קצת כסף. למה, אין לך אמנו? מה אתה צריך, אדם? רגע, רגע, אנחנו נביא אמו, אל תדאגי. 2000. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Dodge. בסדר, לא משנה. לא, אני סביר, בסדר. נטו, אני גם סבבה. אני בדרך לחנות שם, אבו. משטרה לה, משטרה לה, משטרה לה. They're here if you need equipment. כן, כן, זה מה אני אומר, הם בדרך לפוליס. הביאו לדעת. Friendly UAV overhead. לא, זה לא הם הביאו. איך אתה עלי עכשיו? Enemy UAV overhead! כולם לוחתים פה אחי! אני עולה בדד, אני עולה בדד. תעלה, תעלה. Contact! יש פה עוד קבוצה? יש מולי עוד גבוז. כן, נחתו עכשיו, נחתו עכשיו. עוד אנשים עליי, זה בעיה. כמה? סיימתי, סיימתי. אני גם סיימתי, אחד למעלה. אחד פה עלייך, אחד פה עלייך. אני בא. היא מיד יש סטירו, סטירו. לא, לא. We're in safe zone, watch for enemy. כיוון אחר, מהבית השני. פה. Moving, disregard left. סבבה, אני בא. Be advised, friendly precision airstrike inbound. זה last strike, הולך לרדת לדעת, בטוח. בטוח, בטוח, קדימה, קדימה, תן לו בטוח. איי, איי. איי איי! תחזור. הוא עלה למעלה, הוא עלה למעלה. כן, כן, עלה. טוב, אתה אח שלי. אחד, פרס אתכם, אחד פרס אתכם! עוד למטה, תשמעו מגן. עומד דרגות.
רגע, אני בלי מגן, אני בלי זה, דנתי. עולה למעלה, עולה למעלה, מולכם, מולכם, מולכם. חטפתי. אה, זהו. בוא נלך להרים UAV. מה שבא לכם, אפשר UAV גם, תקנה סלף אחי, שמישהו יקנה סלף. תקנה אחד, תקנה אחד, תקנה סלף. תן לי אחד מאיתנו, זה חשוב ל... יאללה בואו. יש בדאצ'ה אנשים, אדם. Does anyone need this? אוקיי. אני זורק כסף. אנשים, אנשים! אתה, אוקיי, מעולה. יש עליך, בדיוק שמעתי אותו. אתה רוצה לסלף מישהו? בסוף. או UAV. מרים UAV. Friendly UAV overhead. זרוק לי כסף, אני חוזר. יש 2,000. זרוק את 2,000, אוקיי? איפה יש לנו? יש לנו פה, באנגל. מייקי. אוקיי, אוקיי. לא. חשבתי דיברת על אדם, אבל רק אני קודם את הכסף, לא ראיתי. מישהו צריך שילדים משהו? לא, אני מסודר. אני גם מסודר לפני. Enemy team is tracking your position. אחד בקרק, אחד בקרק, בוא, מעולנו. מה לי, מה לי, מה? רגע, אני מצד שני שנייה. אחד בדאון, אחד בדאון. אחד בדאון. באנגר או ב... באנגר, איפה באנגר? מובמנט! שש, שש. דופק בי מהימין, טפלו לי בימין. אני אטפל בו. אני לא רואה אותו. לא! וואן שוט, וואן שוט, אני לא מאמין. תרפה, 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 אני מחפה עליך. תרפה אותו. אין, אין. תרפה, תרפה. I've got you! וואו. מת. מן! כנס מה! איזה דעקה הוא דפק. מה זה, הספרדים האלה? אוי, באתי לתת דייס, זה ספר תורה, אני בא להם את ה... מייקי, מייקי, קח כסף, לך ספר רווייל. תביא איך שלי, תודה. ויאללה, אפשר לשחק, אפשר לשחק. יאללה, 8 קילי. בוא להתחמם, חבר'ה, בוא להתחמם. אי אפשר עוד לשחק. אני רואה ששקל היום מתעורר רעב. וואי וואי, משחקים טוב, משחקים צמוד, זה טוב. ככה זה אמור להיות. יש בשמאל, כאילו. הופה, בואו לדרופ. Enemy UAV overhead. אני כן עוד עזור, דבר אחת, אחי. נראה לי ניקה. אבל צריך לעבור לצד שני של ה... כאילו לפה. I'm moving. כמה, אדם, יחסית שאני לא קם שלוש קילים זה סבבה, לא? האמת? אין אפשר, אה? שם, שם. ימינה, ימינה, אי אפשר. כל פעם אני אומר אולי אפשר, וכל פעם אני מנסה וחוזר ימינה. מה אתה עם הקיל לא משחק אחי? אני כן. וואלה, מה אתה חושב? אמרתי לך, הקיל לא נהיה אש אחי. זה היה עם הקשירות, סבבה לגמרי. לקחה, לקחה את זה, יאללה. מה זה, שקודת דיימה? כן, סתם, זה של הגוס שלי, כן. שלא קח כוס את זה. תן לי אותו, תן לי. בואו נבנתן אותנו חבר'ה, אתם רוצים איזה בלטון ככה? יאללה. anyone need this? הופה, אנשים מולנו, באנגר, מה זה זה? איפה? לקחת. הופה, בקרק, בקרק אדם. וואו, איזה כדור הוא קיבל. נסע, נסע. היינו במשאית הזו, מה? וואלה, יש פה סל. medical supplies here. כולה עם סלפה. וואלה, כאן שוקל להתאבד. איזה בס הזה לראות את זה, אה? וואי, בס תחת. כן, יש לי שתי רימונים, מה אני... אתה מת להעלים את זה, אבל אתה לא יכול. enemy lost track of you, you're safe. יאללה, יש עוד כסף. objective, eliminate the mountain zone. you know, cast moving in. שנדחוף אותם, לתפוס אותם, מה בא לכם? enemy UAV, over here. מה שבא לך? רגע, רגע. בואו לפה. מה אתה אומר, אדם? moving. לאן? רגע, אני אוריד את הסינון שלי. הם פה, אחי. הופ, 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 מי ירה? קיבל סנייפ. איפה? לא. We're in safe zone. Watch your enemy. אתה, אני בא למעלה. אתה, מייקל, יורה לך סנייפר, טעות. לא, לא שמעתי כפרה הבא. enemy UAV, אני ראיתי. יכול להיות עליך, עליך, עליך. רגע, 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 הנה, הנה, הנה.
חבילה, חבילה. Hostile movement. אחד נכנס לבניין פה, אחד נכנס לבניין פה. Moving now. אוקיי, אוקיי. הנה, הנה. לא טוב. ראית אותו? הוא מפיק, הוא מפיק, אין בעיה. אני אלך, אני אלך, הדחוף. אני רואה אותו, אם הוא יוצא. Enemy UAV over here. אוטו, אוטו ברח? אני בא לו מצד שני שלא יברח, כן? יא, עולה למעלה, בזה, בגג הזה. אדם, תעלה איתו, אדם. תעלה איתו, תעלה איתו, אני עולה צד שני. היינו כבר על הגג, נראה לי. היי, בנזונה. איפה הוא? ירד למטה, ירד למטה. כן, כן, הוא ירד אליך, הוא ירד אליך. ירד. בוא, בואי, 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 בואי. תעלה, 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 מחכה לך. בואי איתי. בדם, בדם. תתן לי לעשות את זה. לא, אחי. שלי כבר פינה של אותו. עוד לא שמעתי אותו וכבר היה מפונה. Enemy UAV, overhead. הופה, סנייפר יורה עליי. עליי סרקילי. איפה הסנייפר? איפה הסנייפר? היי, צופים בי, צופים בי. איפה? אבל מאיפה? אין מי זה. או. למה זה? מאיפה? אוקיי, אוקיי. הנה, הנה הוא. הנה, הנה. חבדם. חבדם, חבדם. יש לי גישור יסתם. איזה תלך פה, איזה תלך פה. דו, מתו. מדען בפנים? אה, אופה, עוד מישהו, עוד מישהו יורה מכיוון אחר. מה זה, צפי, אני לא יודע. אוי, יש פה אנשים. כן, זהו. מובמנט! על הגג, על הגג למעלה. לא, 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 פה גם אחר. גם למטה? כן, כן, כן. אוקיי, אוקיי. תעסיק אותם אחרי כמה פעמים. היי, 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 סנייפר ויסקו, סנייפר ויסקו. אשי, תן לנו פינגים רק, אבא עלי. רק תן לנו פינגים. אחד פה. הוא בחצה, הוא בחצה. לא, לא, מהימין שלי, אדם. מהבית. אני מבין לך. הוא בא לפלש, הרגתי אותו. מה זה מפתח אבל? מה זה הסמרטוט הזה? אתם לוחד? Enemy dropping into the AI. היי היי! אני לא עוד אחד. איך זה? איך זה? איך זה? אחד פה, אחד פה. עוד אחד בפנים. Movement! הלאה, הלאה, למעלה. Enemies in the area. זה רק לנו טרמייק, סמרטוט הזה. אה, זון, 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 זון. בוא, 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 חייב לרוץ, תפוץ עליה. קאסי דינבאם! תבין, זהו, יאללה. חד צד שמאל, חד צד שמאל. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. הוא למעלה, הוא למעלה. כן, למעלה, חכים שלי. איפה, איפה? הנה, נראה אותו, נראה אותו. שם, הוא לבד. בדם, בדם. בט, אתה מת, יאללה. וואלה, אתה משחק עם מחשב, אבל? כן. אבל עם שאלה. מחשב קונטרולר, מחשב קונטרולר, היי היי! הנה, אחד פה! אין, אני... היי! אני חושב שאתה בן עליו. חייב לעשות, חייב לעשות. לא, מקדימה, מקדימה! בבית הצהוב. בבית הצהוב? כן, הוא מגיע עכשיו לבית הצהוב. הנה, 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 בחלון, בחלון. טוב, זה קרק, זה קרק, אדם. איזה גבר. פה איתך, פה איתך, פה איתך. עוד הצלף, צלף, צלף עליי. בוא, בוא נעזור, בוא נעזור ללאגי, בוא נעזור. מפה, מהבית הזה מהחלון. סימון ירוק שלי. סבבה. מורץ. לא רואה אותו? הנה הוא בורח, הוא בורח. מת, מת, מת. יש. הופה, יש עוד צנחן באוויר, צנחן. איפה אתה? אדם? אופה, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, מעליי. ראיתי אותי, ראיתי אותי? Enemy dropping into the AI. פגוע, פגוע. אני אעשה לב, אני אעשה לב. דרק. הנה הוא פה. Disregard that. בדם, בדם. בדם, בדם. היום, תראה.
זהו, התאבד. זהו. עוד אחד צריך להיות פה בסופליי, חבר'ה. איפה הסופליי? זה אחי, חייבים לעבור, חייבים לעבור לפה. נשמע אחרי זה אלף. בוא נעבור, בוא. נראה לי הוא פה, אבל חבר'ה, בתוך האנגר אני שנייה בודק. אה, תלפים פה, תלפים פה. איפה, סמן לי? אוקיי, הם בגבוה לגמרי. כן. הם לא מזיקים לנו. תצאת מהסלון, להביא את בחדר. יש לך לא דרך? יש לך לעצור בחנות? יש לנו פעמים, אפשר. חייב חנות. חבר'ה, אתם צריכים פלטות? יש לי, אני פותח רגע תיבת פלטות. בואו תתמלו. אני עם שמונה, למה? בוא קח. אני עם אפס, אז אני פותח. קח, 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 קח. פתחתי, פתחתי. הכל עצירת פעם. לא, לא, כן. בואתי, אולי גם אתם צריכים. וואי, וואי, אתה לפעמים שם מפקיצים אותי. הם לא חבדים עליי, אבל. איתן, למה לא? לא חבדים עליי. אתה רואה אותם? יש לך לייבים? אני ב... אני מקליט, אני לא בלייב. לא, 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 יש לו פינג לייב. סימון בלייב, סימון לייב. כן, כן. תזמן לך? רגע. אם יש לך פינג לייב. הנה, הנה, חבדים עליי. עלינו, עלינו, עלינו. הוא בדל, הוא בדל, הוא בדל! אל תלפה לשוק, אל תלפה לשוק. צא סלף. תראו עליו! מרקינג טארגט! סיף, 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 תחתנו? מדאון, מדאון! מת. מה? אני בא לך, אני בא לך. פחדות, מה אדם? אדם, לך תקנה ספר אוהב שלך. אני רוצה שתקנו לא יודע, רוצה שתקנו לא יודע. אין, אפשר, אין לי סנייפר, אין לי חזור לראות עליהם. כן, כן. לך תקנה. לא יודע, חבר'ה. למה, אני חייב לך את המשחקים האלה. קנה לא יודע, נכון, אני סנייפר. גאס, קלוזינג אין, רילוקייטים את הסייפ זון. לודאון, דרופ, הדד יור ווי. Friendly UAV overhead. Opa, מאחורינו, חבר'ה. Moving. בוא נטפל באלה מאחורה. קרב הצלפים זה סתם, זה קרב מעצמנו. הוא בא עם רכב. פרצו, פרצו אותם, פרצו. הם במקום על הפנים. Disable, disable. חבלם. אחד בקרק, בקרק, האם אני בקרק? אני לא רואה אותה, הוא רק מסתכל לי סתם. אחד ימינה, אחד ימינה. מובמנט! הוא לא ימות, הוא לא ישרוד, הוא לא ישרוד. וואלה, אין לי אמו. אחד בדאון. אתה אומר, אין אמו. עוד אחד בדאון. מה, יביא מגינים, שנייה? שנייה שם מגינים? זה אותי מועד. Our team's in a safe zone. Got him, got him, got him, got him, got him. What about the guy who hit the auto? Is he also loot? All of them, all of them, all of them. What are these 1,000? I don't know. Who are they? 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 למרות שהיא נוחה. הנה אני רואה נראה שהיא אחלה כוונת, אחי, למרות שזה מעצבן, כן, אבל אין מה לעשות. מובמנט! איפה הוא, באמצע על ההר או...? לא יודע, אני רואה בקטן את הראש שלו כזה. אני לא מבין את הסימון שלך הזה. לא, לא. למטה, למעלה. אין לי מישהו צנח גם. טארגט, רייט! איזה מילימטר מהראש, אחי. טוב, אנחנו צריכים לתפוס את הגובה שלהם. חבדה, חבדה. לעלות ימין. יש, יש, יש. יופי. מה, אתה מכונת עירייה, אחי? אתה עם 21, אחי, אתה מודע לזה. בוא, אלא אם אתה לא סטרימר, אני מגיע, אתה באמת בא לעבוד, בקיצור. אם לא נתחיל את זה, אני משתגע. אני באמת משתגע. חבר'ה, יש פה עוד כסף, אפשר להביא UAV. טוב, אני אביא עליי UAV. אדם, בוא נצמצם ימינה, אחי. תזכיר לי את השם. שקט, שקט. שקט, שקט. תקדם. שקט, שקט, שקט. הופה, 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 הופה. מה קרה? ראיתי.
הייתי, ראיתי במשטרה, במשטרה, במשטרה. Fighting started. Contact. Gas is closing in. Reloading in the safe zone. Let's go. No, small Adam. Loadout dropping there. You and me. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. איך הוא בא לי ככה? לקחת את האם הוא טוב טוב. לקחתי את הגרר. אדם, אני חוזר אליך, שנייה רגע אחי. אין בעיה, אני פה, תבוא. איפה האם? את שמה? איפה נשקים שלי? Closing in. וואלה, אני אקח את הלודר וזה גו. אשמח לקחת את זה מלמעלה. מקום טוב, אני מקום טוב בזה. רגע, רגע, אני רוצה לקחת רק את הדרופ, אחי. We're not all here. Regroup the safe zone. איזה קר יש לו? יש לי קר פה, אחי. אחד פה. Movement. אני נשאר עם זה. איפה? Mark the target. בלמעלה זה? ראיתי. הנה עד אחד פה. אחד בדם. Friendly UAV overhead. Target right here. שבור. טוב אתה, הנה עוד פעם ספר רבי את זה. Movement. Hostile. היי, עוד אחד פה, עוד אחד פה. אין לי זווית עליהם פה. חבי דאון. חוץ הזון. שתיים בדאון, יפה. הנה, בואו. בדאון. חיכו בדאון, לא רואה אותם בגלל הזה. הנה, הם חבי דאון. אה, אוקיי. לא, אתה פסיקיאטר. אתה יורה עם הקילו? כן. לא, הוא יורה עם ה... עם הקילו אתה? כן. אוקיי, תשמע. הקילו יורה! צריך לחזור לקילו. ככה הוא יורה? כאילו זה אהבה שלי, כאילו. וואלה, כן. יאללה, אנחנו 3-7. רגע, אני פונה סטרייק, כן, דחו. טאקס, סינג איט! בטח בבית. סטרייק 3-1, גוד קאפי. סטרייק אין באר. תודה ללכת להביא כבדה. אין לנו מה לעשות בימין, אין פה קאבר בשיט, אחי. שים לב לחלונות, תעשו לי את... לא, הם בתוך הבית, אחי, או בזה או בשני, או פה. איפה הם יהיו כבר? טוב, אני יכול לכם קצת. מייקל, לאט, מייקל, לא חזק, לאט, אני אין לי נשק פריצות. אני גם בלי נשק פריצות. כזה לאט. הופה, ראיתי, מולנו, מולנו בחלון, מולנו. ראיתי, סטייפר. וואי! בוא. אני בפנים, כן. יצאו כסול הביתה, אתה. רגע, אני רוצה להכין פלטות, שלא ישבור אותי ב... בבית האמצעי, זה? כן, בחלום. תביא את הראש. היה לו פוזישן טוב, אבל אני חושב. שומע מישהו מתחתנו. חכה. אני. We're in safe zone, watch for enemy. איזה גרביט? או, כולם בבית, כולם בתוך הבית, שלושה בתוך הבית הזה. יושב בתוך הבית הזה, אחי. פותח תחמושת בתוך הבית שלכם, במדרגות? כן. לדאבל הכל? Does anyone need this? יש פה אחד? חבי דאון, פורץ. אחד
אני בדאון. אחד בחוץ, אחד בחוץ, מאחורי הבית. אחד שמתי. נגיע, נגיע. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד. יאללה, 30 קילים. איפה הוא? בתוך הבית? איפה הוא? לא יודע. ברח למטה, ברח למטה מצד ימין מהערים. לא נעים. תראו על שיחים. חכה, חכה, יזוז. פה בטח בטח בערים, איפה הוא בפה. כן, פה בנפליים, Gassing inbound, marking new safe zone. Balasik, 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 Balasik